חברים יקרים, היום אנחנו עושים את הקו ד' כסלו, השתפרות הנפש, עוד צד א', בזכות רבי נחמן נחמן מאומן. אז מבואר בדברי אדוננו, מורנו ורבנו, זכרונו לברכה, בליקוטי א', סימן ב', שעיקר הכלי זין של איש הישראלי הוא התפילה. ומי שזכה לחרב התפילה, כמו שכתוב בחרבי ובקשתי ופרש רש"י, בתפילתי ובקשתי צריך לדע איך ללחום עם החרב. להיות קולע אל השערה ולא יחתי, שלא יטה לימין או לשמאל, עין שם בתור הבית. היינו שלא יטעה חס ושלום, שהתפילה הם לריק חס ושלום, מחמת שזה כמה שצועקים בינם נושעים, שזה בחינת נוטה לשמאל. וכן, אל יטה לומר, מה לנו להרבות בתפילה, מאחר שעיקר הישועה הוא רק בחסדו לבד. אם כן, נסמוך רק על חסדו, שזה בחינת נוטה לימין ולא כראוי. כי באמת צריכים להרבות מאוד בתפילה תמיד, ולידע האמת שאין אנו כדאים לפעול בתפילתנו כי אם בחסדו, ואף על פי כן אנו צריכים לעשות את שלנו להרבות בתפילה תמיד, והשם יתברך יעשה את שלו, וימשיך עלינו חסדו למענו ויושיעו, מהרן למען שמו. ואם אני פה רוצה להביא חידוש, שלפעמים אני אומר חבל אם אני לא אומר אותם, פה אתם רואים צדי הלב זה גם התחייה אמן, גם השילוב של אלוקים ויוד כבבקה כמו שמובא, ולכן הגימטריה של נענח נחמן נחמן מאומן זה 491. אנחנו יודעים ש-400 זה הכוחות של עשיו, של הסדחה אחר, 400 איש אימו, כמו כן כתוב בספר של הבן איש חי, ההלכות, שם מדובר על 100 ברכות ביום, שהם כנגד 400, 4 אותיות של שם י' כ' ו' כ', שצריכים לעשות 100 ברכות בכל יום כדי לבטל את 400 כוחות הטומאה. שם, וזה היה בזמן של דוד המלך שהוא גזר לעשות את זה כדי להפסיק את המיטה מהמשחק, שהיה הרבה אנשים שהיו מתים כל יום מהאיש נראה לי. אז לכן אתם רואים פה שרבי נחמן נחמן מאומן, כמו שאנחנו רואים נחמן זה 4 אותיות, זה השילוב של י' כ' כ', זה ולא שילוב אבל יש מילה אחרת permutation, ולכן גם נחמן הוא פשוט כפול משולש אומרו בעצמו, נהר המתפשט בארבע ראשים, אבל גם אחר כך זה נחמן, נחמן, מאומן. אז זה פשוט כפול משולש ומרובע. ובסוף, מאומן עם האמונה. אז אתם רואים שהכוח של הצדיק האמת זה השילוב של י' כ' ו' כ' בצורה אחרת, בנסתרת גם כן, שמאפשרת לו לרדת עוד יותר עמוק, בגלל שמצווה לנו להגיד נענח כל יום, כל רגע, אבל אסור לנו להגיד י' כ' ו' כ' בפירוש. אז לכן זה מה שהוא נותן לו את היתרון, שהוא יכול לרדת עד עומק הקליפות ולעזור לנו, אפילו אם נפלנו, אפילו שמה נפלנו, לעשות תשובה שלמה בעזרת השם, בזכות רבי נענח נחמן נחמן מאומן. ולכן הנענח נחמן נחמן, שזה שילוב של י' כ' ו' כ' פשוט כפול משולש ומרובע, אני אומר, צריך להגיד את זה כל יום, לפחות 100 פעמים ביום, באמת, שזה יותר אפילו חזק מהברכות, וזה מהפך הכל לטובה. ומאומן זה עניין של האמונה צדי א', אז פה אתם רואים ש-400 זה עניין של פשוט כפול משולש מרובע, ומאומן זה עניין של אמן של האמונה, שזה בסוף צדי א'. אז 491 זה השילוב של נע, נח, נחמן, נחמן, 400, ומאומן, 91. עכשיו אני לא אומר לפי הגימטריה, בגלל שמאומן זה 137 או משהו כזה ויותר, כן בערך, והשאר זה 300 ומשהו. אבל אני אומר שהקונספט הוא ככה, יש כאילו נענר, יש את האמונה. שאתה שם האמונה בתוך הקליפות דווקא, ואתה על ידי זה מהפך הכל ומעלה הכל. טוב, זה מה שרציתי להגיד פה. ורבי ישראל אמר שצריך להגיד את זה כל יום, אז באמת תעשו את זה, ואתם תראו שזה מהפך הכל, הכל לטובה. זה פותח כל שערי החמים, ככה אמר רבי ישראל, כל השערים של התורה, כל השערים של התפילה. וזה דבר קל להגיד, אבל זה ממתיק כל הגזירות וכל האבונות וכל האיסורים וכל הדינים, וזה מהפך הכל, הכל לטובה. רק להגיד נענח. גם דיבור אחר שזה תיקון הכללי, תיקון הפה בשלמות, עיקר תיקון שלמות לשון הדיבור, אין לכם. זה הג'קפוט, זה הג'וקר, תגידו נענח, נחמן, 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 דורת השם. ויש עוד הרבה להגיד, אבל השם ישלים כוונתי ותבינו את זה בעזרת השם בשלמות, כל אחד לפי השגת לבכן, בזכות רבי נענח נחמן נחמן מאומן. והנה מבואר שם בליקוטי מוהר"ן א', כמה בסימן ב', כמו שאמרנו.
שעל ידי תיקון הברית זוכים לתפילה, ועל כן יוסף ששמר את הברית זכה לבכורה, שהוא בחינת עבודת התפילה, כי הבכור נוטל פי שניים, שזה בחינת חרב התפילה, שיש בה פי שניים, שתי בחינות, סליחה זה לא ברור, פה הטקסט הוא קצת שפחו, אז שתי בחינות בתפילה זה מה? שפחו של מקום אחד ושאלת צרכיו שתיים. בחינת חרב ופיות, פיפיות, שתי פיות, שתי פיות, ונתלה מרובן על ידי שחילל יצוא אביו, כי כל הפוגם בברית נוטלים ממנו התפילה אין שם. זה בחינת מצוות המילה, בחינת חיתוך ופריאה, כמובן, הוא מובא בליקוטי שקליפת העורלה והפריאה הם בחינת קליפת עשיו וישמעאל, כן נכון, בגלל שעשיו הוא לא נימול בכלל, אז יש לו את העורלה, אבל ישמעאל הוא פרא אדם, ולכן פרא אדם אין לו פריאה, אין לו את החלק השני של הברית. היינו, ולכן הוא כמו שהוא, אמונה של שקר. זה הדבר הכי טוב שאפשר להגיד. ולכן אנחנו נחמן נחמן מאומן, מאומן גמטריה 137, גמטריה ישמעאל, אם אני לא טועה, לא גמטריה ישמעאל בכלל, אלא אני חושב שישמעאל חי 130, כן, ישמעאל חי 137 שנים, אז זה קשור איתו ככה, נכון? ולכן המאומן, זאת אומרת האמונה שלנו, רבי ישראל אמר, האמונה האמיתית זה חידוש נפלא. אמונה כל אחד יש לו, אפילו גויים, אפילו ערבים, אבל אמונה אמיתית זה חידוש נפלא. אז אפשר להגיד שעשיו בדרך כלל אין להם הרבה אמונה, כן? אפשר להגיד שבהיסטוריה היה להם, היום יש להם פחות אמונה. אבל ישמעאל יש להם הרבה אמונה, אבל אמונה של שקר. היינו, כי הם בחינת פגם הברית, והם שני מיני קליפות שמבלבלים דעת האדם מלהתחזק בתפילה. עשיו עמלק הוא בחינת קליפת העולה הגמורה, כי הוא כפר בעיקר ואינו מודה בתפילה כלל, הוא מעטה לב האדם שכל התפילות הם לריק ואינם מועילים חס ושלום, ולכן אפילו אם בהיסטוריה היה להם איזה דת או משהו, אבל היום האמת הוא בסוף, בסוף עכשיו היהודים מתפללים ברוך השם באמת, ערבים מתפללים אבל הם מהללים את המוות, אז זה שקר, ועשיו לרוב לא מתפללים בכלל, אז זה בדיוק מה שהוא מביא פה, עשיו עמלק, ועל כן נאמר בו, ויבז עשיו את הבכורה שהוא בחינת עבודת התפילה כאן. ועל ידי שחוטבין את העורלת החופה על הברית, על ידי זה מבטלין קליפות הרעה ונמשך בחינת תיקון הברית, שעל ידי זה זוכין להתחזק בתפילה תמיד. אבל עדיין יש קליפה שנייה, שהוא קליפת אור הבחייה, שהוא בחינת קליפת ישמעאל, פרא אדם, שמשם, פרא אדם, אני חושב שיש קשר עם הבחייה הזאת, שמשם נמשך טעות אחר בלב להתחשל בתפילה חס ושלום, בחמן שנדמה לו שכבר שמע השם ידבר בוודאי את תפילתו, בפחד כשרואה זה צמיחת קרן ישועה, שאז נדמה לו שכבר נתקבלה תפילתו, והוא מתחשל להתפלל יותר, וזה נמשך בבחינת קליפת ישמעאל שנקרא כן, על שם כי שמע השם אל אונייך בתרגומו, הרי קביל השם ית תפילותך, ועל ידי מצוות פריאה מבטלים גם הקליפה הזאת, וזוכים להתחזק בתפילה תמיד, ולהיות מודה על העבר ועל הצמיחת הקרן ישוע שהשם כבר נתן לנו, ושרואה ולצעוק לעתיד לבוא, כי עדיין לא נגמרה ישועה, ועדיין אנו צריכים להרבה ישועות מאוד כל ימי חיינו, וזה גם עניין של בקי ברצו, עד שנזכה לבוא למה שאנו צריכים לבוא, אשר בשביל זה בנו לעולם הזה, ועל כן צריכים להרבות בתפילה מאוד, נכון. וזה בחינת וישם וישם מרדכי, ודרשו רבותינו זוכנה מלבחה, ששב לסקו לתעניתו, כי אף על פי שכבר ראה ישועות, ישועה נפלאה כזאת, שיורכבו הוא על סוס המלך וקראו לפניו וכו', אף על פי כן לא נתחשב על ידי זה מתפילתו, וכן אצל אסתר כתיב ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך וכו', ותבק ותתחנן לו להעביר את רעת המן וכו', וזה מרמז על כלל כנסת ישראל שהם בחינת אסתר, שאפילו כשרואים ישועות וניסים גדולות
ונפלאים שעשיתך אחר בחינת המן עמלק כבר נפלה מאוד ותלו אותו ואת בניו על העץ, אף על פי כן אינם מסתפקים בזה ועדיין הם עומדים ומתפללים ובוכים ומתחננים לפני השם יתברך כבן המתחטא לפני אביו, להעביר את רעת המן שהוא עשיתך אחר לגמרי שיזכו להיטהר ולהתקדש לגמרי. ובאמת, כשאדם מתחשל בתפילה בחמת שנדמה לו שכבר פעל בתפילתו הרבה, שזה בחינת קליפת ישמעאל שקליפת הפרי הכנ"ל, על ידי זה חס ושלום נתעכב גמר ישועתו והתערער גלותו חס ושלום חס ושלום מאחר שנתחשל בתפילה. ואז יחזור ויתעורר בחינת קליפת עשיו הרשע שהוא בחינת קליפת העולה ויתום ויטמטם ליבו לגמרי. ולהתחזק בתפילה, על כן, ועל כן באמת מעל ולא פרה כאילו לא מעל, כי על ידי חס ושלום, כי על ידי זה חס ושלום, חוזר ונאור גם קליפת העולה כנ"ל. על כן צריכים להעביר שניהם כדי לזכות ולהתחזק בתפילה תמיד. ולכן כל מה שאתם רואים בעולם עם עשיו וישמעאל וכל זה, זה סימן שאנחנו צריכים להתחזק בתפילה והתבודדות והתקשרות לרבי נחמן, נחמן ומומן, שניים שם אחד, רבי ישראל ורבי נחמן, שעל ידי רבי ישראל ורבי נחמן אנחנו מבטלים את קליפת ישמעאל ועשיו, ואנחנו מהפכים הכל לטובה. אנחנו צריכים מאוד להיות בקי פרץ ובקי בשוב, להתחזק הרבה בתפילה, ובזכות זה עשיו וישמעאל יפלו בעצמם, ויהיה לנו הרבה כיף. מאוד היה קשה לי לרדת אליך, תלמידי היקר, להגיד לך כי נהניתי מאוד מעבודתך, ואליך אמרתי, מן פייר ותלין בזמן שער ותמן חזק ואמץ בעבודתך. לאנחנו נחמן נחמן מאומן, ובזה הגל לחסות והוא, מלא וקדיש מכף לכף, וצדיק בצדיק יודקהו, ויחיזוק עבודתי בניהו, וסימן נמצאים בתמוז, אמרו שאינך מתעלה. לאנחנו נחמן נחמן מאומן.